בוקר טוב לכולם, אני גדי לוי גולן, מומחה ומורה לכוח פנימי, Internal Power. היום אנחנו נלמד שלושה תרגילים מתוך הספר, תרגילי פיתול, תרגילי המים, אם מדובר במגש התה הסיני, מדובר במספר השמונה ובתרגיל פיתול הנחש. שלושתם תרגילים, גם כוח פנימי, גם כוח חיצוני, בואו נחווה אותם יחד. אמרנו קודם כל מגש התה הסיני, אנחנו מחזיקים מגש של תה ואנחנו מכניסים את היד מתחת לבית השפי רחוק 180 מעלות קדימה מעל הראש ויוצרים פה ספירלה למעלה, ספירלה למטה. 1, 2, 1, 2. נכנסים לדינמיקה, וכשהדינמיקה הזאת עובדת טוב, אנחנו ניקח רגל לפנים, רגל לאחור, ונעשה את זה כך. כשאנחנו נעים קדימה עם היד מלמעלה קדימה, גם הגופים לא קדימה, בערך עד מעל קצות האצבעות. 1, 2, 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
בהמשך.